כן, אולי נוכל לגשר כאן, מפני שברור שיש כאן שתי גישות שונות. הוויסות במובן של הוועדה החוקרת היא קשורה מאותו סוג של ויסות שהמטרה שלה היא לשנות את המגמה. אני הייתי אומר שהייתי קורא לזה לויסות אפילו אם איזה לא יוצלח, לא היה מצליח להשיג מה שהוא אמר שהוא רוצה להשיג. אתה יכול להכריז על זה כמטרה. דבר שני, וזה הדבר המקובל, שאתה לא רק מכריז, בעצם להפך, אתה לא מכריז ואתה עושה ופועל כדי לשנות את המגמה. עכשיו, אני מסכים איתך בדבר אחד, ניתוח של שוק הון וניתוח של תשואות, וזה בדרך כלל, אני הייתי אומר שבנק ישראל מחכים עד שנת 83, ואז מקבלים אקספוסט, ניתוחים של העשור האחרון וזה, אבל במקום שאדם פועל בתוך שוק מסובך, ואתה רוצה לגלות מה הוא עושה, אתה מסתכל או מנסה להסתכל על מה הוא עושה. ואני חושב שכאן הכוונה גם של השופט בייסקי. באותה שנה, באותה שנה, 1978, הרשות לניירות ערך ערך מחקר, לא מחקר, חקירה על ידי הנציג שלו בבורסה כדי לוודא ולדווח מה עושים הבנקים בבורסה. הוא גילה בעקבות בדיקה של שלושת הבנקים הגדולים ששינו את שיטת ההתערבות שלהם בבורסה. לא שלא הייתה התערבות, הייתה התערבות בבורסה הישראלית, אני מתאר לעצמי מאז 1935 כשהקימו אותה, אבל יש כאן שינוי של שיטת ההתערבות של הבנקים במניות שלהם, ולזה, לשינוי הזה אנחנו קוראים הוויסות הסיסטמטי, והוא מאופיין 1978, והוא מאופיין, שצוטט כאן כבר, כאשר רשות לניירות ערך באו לכאן, זה היה לרשות לניירות ערך נציג בבורסה, התיקים עומדים לרשותך, בדקו את בנק הפועלים, בנק דיסקונט, חכה, הממצא הוא התערבות סיסטמטית בלידרים. אבל חכה, מר גפני, על זה מתבסס הסברה שיש כאן שינוי בשיטה ויש ויסות סיסטמטי לשנות את המגמה. האם אתה מסכים שהשימוש בלידר באופן סיסטמטי יום יום, הוספת הביקוש של הבנק המלאכותי ללידר כדי לשנות את המגמה, זה מהווה המפנה? אני אולי אוסיף לאדון. שאלה, אני תמצא תשובה. אני אוסיף לאדון גפני. שנת 78 מבחינתנו, אם אנחנו צריכים לתת איזה סימן היכר בין שני סוגי הוויסות כפי שאנחנו למדנו אותם עד היום, אז שנת 78 כולה מתחילתה ועד סופה הוויסות נעשה על ידי התערבות בלידרים. ומה פירוש הדבר? היום אנחנו כבר יודעים, כלומר, גם הגשת פקודות קנייה גדולות לצורך הוויסות וגם חזרה באמצע המסחר, לפני המסחר. ואם כבר לדבר, להזכיר, אני מיד שלחתי כרגע להביא לי את התיק ומיד יובה, אבל מאותו נציג של רשות לניירות ערך מצויים גם בתיקי בנק ישראל המסמכים מאותה התקופה, לא שהגיעו לתיק בנק ישראל לאחר מכן, אלא מאותה התקופה של אותו משקיף. אמנם הוא הגיש את זאת לרשות לניירות ערך אחת לשבוע ביום חמישי בתום המסחר השבועי בבורסה, אבל מצאתי בתיקי בנק ישראל עוד לפני שקיבלנו מרשות לניירות ערך עותקים של אותו אדם, אשר אם אני נניח כעת רק אזכיר שהוא כותב ב-78, הוא כותב שישנן פעולות מלאכותיות כדי להטות שוק, ואני מיד אביא לאדוני עותקים מאותם הדוחות שבועיים, לא כולם ולא באופן סיסטמטי, מצויים פשוט
מצויים בתוך תיקי בנק ישראל. ובכן, נקודת המוצא נדמה לי שאדוני כעת אמר לנו, היא נקודת מוצא שהיא שונה ממה ששמענו עד היום. ואנחנו יודעים דבר אחד, 78 היא כולה שנה, ואנחנו עליה נצטרך בכל זאת להתרכז. אם זו היא התחלת הוויסות, כלומר התחלה היא יותר מוקדם. היא איפשהו אי שם ב-77 במחציתה. עד אינני יודע אם יש לנו, אם אנחנו יודעים את התאריך המדויק. אבל ש-78, גם אם אדוני מצביע על צורות מסוימות שהן כלפי מעלה או כלפי מטה, זה עדיין תוצאה של אותה התערבות בשוק. בין אם הם היו כבר מאומנים מספיק באותה התקופה או בין אם לא, כן? יתר על כן. וכאן אני רוצה שאדוני יתייחס וישיב. שלוש. אדוני אומר שכבר בסוף 78 באותה הישיבה באו אנשים ואמרו הפסקה ופעולה דרסטית, זו תהיה פגיעה קשה. אלה פחות או יותר הדברים שאדוני אמר. שאנשים, נכון. הפסקה מוחלטת, צעד חד-צדדי. יפה, באופן חד-צדדי. אלה בערך הדברים. קשה לי בכל זאת להבין. אם הדבר הנה הוא עדיין בבחינת ביסוד במובן עשיית שוק, מה כאן הסכנה, מה כאן ההתראה, מה כאן... להיפך, אני לומד כהמשך למה שלמדתי בתוך כל אותו הנושא עד היום, שבעיני ב-78 אנשים כבר ראו, זו כבר סכנה. ואז זה מעורר אצלי כלפי אדוני את השאלה. אם ההפסקה של העניין הנה הוא סכנה, הליכה והמשכה בו מגדיל את הסכנה. לכן נקודת המוצא שלי לפחות בשלב הנוכחי היא נקודת המוצא היא אחרת. אני חושב שהיא בהתאם למה שאנחנו יודעים זה שונה. ב' הסיכום כפי שאדוני מדבר עליו מצביע שזה כבר ההתערבות האינטנסיבית הזו, ולכן הנקודת המוצא כבר מעמידה אותנו במצב שונה קצת. אדוני, אני ברשותו אנסה בנקודה הזאת לפני שאחזור לסקירה ואנסה לסיים אותה. טוב, בכל זאת להבהיר את הדברים כפי שנראו אז. ברשות לניירות ערך היו תזכירים, אינפורמציה, אולי גם אחד או שניים מהם נכנסו לתיק בבנק ישראל, ייתכן. אני ראיתי את התזכירים האלה אומנם רק עכשיו כשעסקתי בזה, אבל אני יכול להבין, אבל איך ראו את העניינים בבנק ישראל אז, ואיך ראו את זה ברשויות אז? צריך להבחין כיצד עוסקת ובמה עוסקת כל רשות ורשות קודם. זו נקודה אחת, באמת בנושא כללי ההתנהגות בבורסה. אני מצטער, אבל אני כבר פותח, ופותח דוח ראשון, כפי ש... דוח אדוני. אני לא חושב שזה יש לפני אדוני, אבל אני קורא מדוח אותו משקיף של רשות לניירות ערך. אני אקרא לאדוני רק פסקה לאחר שהוא מוסר מה קרה באותו שבוע בבורסה, אז הוא כותב ככה. בבדיקה, התאריך הוא 19 נובמבר 78. אגב, הוא מתחיל יותר מוקדם מזה. אבל אני קורא כרגע מאחד מהדוחות האלה. בבדיקה שנעשתה אודות עסקות הבנקים מחוץ לבורסה מתברר שהבנקים הגדולים ביצעו עסקות גדולות מאוד בקיזוזים פנימיים ובעסקות מחוץ לבורסה במניות שלהם. צריכים לבדוק האם באמת דיווחו על עסקות הללו, כי הסדר גודל הוא בהכרח סכום משפיע מאוד על שוק המניות. לדוגמה, בנק דיסקונט ביצע בתקופה הנבדקת עסקות מחוץ לבורסה בתמורה כספית של 600 מיליון לירות בערך, סכום אדיר מאוד. בנק מזרחי ביום אחד ביצע בקיזוז פנימי עסקה בתמורה כספית של 50 מיליון. הסכומים משמעותיים. אסמך עסקות אלו, חוזרת השאלה, האם הבנקים מבסטים את השוק או עושים פעולות מלאכותיות כדי להטות את השוק? והנה זה, אדוני, 78. כלומר, זו היא הטיית השוק ולא עשיית שוק. וזה אדם משקיף, אני יודע באיזה דרך, אבל האיש הזה, כפי שכבר אמרתי כאן, האיש הזה לא נלאה במשך שנה וחצי.
לכתוב שבוע שבוע מילים ממש ששואלים איך לא נראה. ובכן, זה 78, זה לא... והוא מבדיל, הוא המשקיף, המשקיף בבורסה. הוא המשקיף בבורסה מטעם רשות ניירות ערך. אז אני מוכרח לחזור ולומר איך נראה הדבר בעיני אלה כשחיו אז בתוך המוראות ב-78. הרי לא ייתכן שבישיבה בדצמבר 78, כשיושב ראש רשות ניירות ערך יושב באותה ישיבה, הוא אישר לנו שקיבל את הדוחות האלה, אז מה, הוא לא מודע לזה? הרי הוא ישב באותה ישיבה, בדצמבר. אמר יותר מזה. אמר יותר מזה, אלו זה... בדצמבר 78 יושב בישיבה יושב ראש, מר טאוב, שנדמה לי כבר הופיע כאן ודאי, כן. הוא היה יושב ראש רשות ניירות ערך, זה שהיה יושב ראש ב-78 עדיין. יושב בישיבה מר צוקרמן, הממונה על שוק ההון, דוקטור צוקרמן, ויושב בישיבה דוקטור חט. יושבים כל אלה. עכשיו, הדברים בבורסה מתנהלים מכמה זוויות. יש כמה רשויות שעוסקות. הבורסה עוסקת בה כמה רשויות. יש הדירקטוריון של הבורסה, שכפי שאמרתי בסקירתי, מופקדת על הכללים, על כללי המסחר, על כללי ההתנהגות. ישנה רשות ניירות ערך שמופקדת על הגנת המשקיעים והייעוץ לשר האוצר בתוקף זה וכך. לא בכדי הזמנתי אליי בדצמבר את כל הרשויות האלה ואת ראשיהן, לא משקיפים ולא חוקרים, אלא את ראשיהן, כשכל אחד בידיו האינפורמציה שהייתה לו. האינפורמציה שבידי, פרופסור סרנט, הייתי רוצה להדגיש, לא ב-83, ב-83 כבר לא הייתי שם, אבל ב-82 כבר לא הייתי שם, אבל ב-78, בכל חודש, בנובמבר, בספטמבר, באוקטובר, יושבים אצלי, יושבים בהנהלה שבוע שבוע, מקבלים דיווח מוניטרי ועל שוק ההון, יושבת ועדת שוק פתוח, שוק ההון אמנם בלעדיי, אבל אני מקבל את הפרוטוקולים שלה, ודנה באותו שבוע מה קרה בימים האלה או קודם. היא דנה, אצלנו דנים מבחינת מה שרואים בשוק. עכשיו ואני אנסה להסביר כיצד אולי יכולים להיות ההבדלים האלה, לתרץ, לעזור, אני רוצה לעזור לחברי הוועדה, כי ברור שיש פה קושיה לא קלה. אצלנו, אני אומר לכם רבותיי בכל הכבוד, היו חששות שעלול אולי להיווצר טיפוח, מסקירות, מדוחות, מקטעי דברים כאלה על התערבויות. היו אולי, ראו את הנתונים האינפלציוניים הגדולים נורא, גידולים, כשהאינפלציה גדלה ב-100%, אז כל הפרמטרים גדלים ב-100% או יותר או קצת פחות. אז גידולים עצומים בכל, יושבים הכלכלנים ומנתחים את זה באופן ריאלי, זאת אומרת מנקים את מדד יוקר המחיה מזה, זה הכלל הראשון אצלנו, ורוצים לראות מה קרה בתופעה אמיתית, בניקוי האינפלציה. ואז רואים, אם אני יושב בדצמבר, שבחודש הקודם, בנובמבר, ירדו, הייתה תשואה ריאלית שלילית של המניות הבנקים. רואים שבדרך כלל, גם שהיו עוד 3-4 חודשים כאלה באותה שנה של תשואה שלילית. זאת אומרת, לא נראית איזה פעילות מטפחת של עלייה גבוהה, לא נראה גם נתק שהוא נתק, איזה נתק בין שווי השוק של המניה והערך הריאלי. יחד עם זאת יודעים שיש סכנות. ואז אני קורא אגב גם בפעילות של הוויסות, שרואים את הנתונים, הם לא נתונים. יש חודשים שמוכרים מניות, יש חודשים שקונים מניות, הבנקים. לא רואים איזה פעילות גדולה מיוחדת. איך בכל זאת יכולה להיות, אדוני, להיווצר הקושיה הזאת? הקושיה אולי מוסברת בדיון. כי אני קורא, כשאני רואה שיש בעיה, בכל זאת יש בעיה, ומניין אני רואה שיש בעיה, אני אומר ישר, משיחות עם המפקח, ששומע דברים מאותו
ממקורות דומים שם או ממקורות שלו, מבקש מדיווח בוועדת השוק הפתוח של מנהל מלוות המדינה של מר בונפלד ואנשיו, ואני מבקש תזכיר של מר בונפלד, אנא תן לי, אני שומע שזה בסדר, אני שומע שאין שהוויסות, ואני שומע שאם נפסיק ויסות עלול להיות זעזוע חריף, ואנחנו חוששים מזעזוע חריף, כולם. מה חוששים? אז אני אשאל מה שחוששים, גם זה אפשר לומר. כולם עדיין זוכרים אז, עוד לא כל כך רחוק, גם בספרו של פרופסור סרבט קראנו את זה, שב-63 שר אוצר הודיע על כוונה למיסוי הבורסה. טרח, מפולת בבורסה, ותקופה ארוכה עד שהיא יוצאת מהטראומה המשבר הזה. ומאז מדיניות, הנחיה של שרי האוצר כולם, כהנחיה מדינית, חס וחלילה לכם מלפגוע בבורסה, חס וחלילה. זה מקור גיוס ההון של המדינה, של המשק, של הממשלה, הם חושבים כמובן. חס וחלילה לכם לפגוע. דבר אחד, אבל לא רק זה. לא רק זה, כשאני אומר שאם אני שומע מנגידים ובנקאים בעולם, שהאמינות שלהם במשק הישראלי, האשראי שלהם, הקרדיביליטי שלהם, נתון למערכת בנקאות אמינה ומנוהלת טוב, חסר לי רק שתיפגע מערכת הבנקאות, תיפול בגלל אי אלימות הון, והמשק כולו, שעומד די על בלימה כבר, עם אינפלציה כזאת, עם גירעון כזה, הכל ילך, לא יהיו הדולרים שדרוש, המשבר דולרים זה הבטלה, אי אפשר להפריד כאן בין הבעיה, וחייתי אותה, חיינו אותה. עכשיו, אני מקבל את הדוחות של מר ברונפלד, של דוקטור חט, אני קורא בהמלצות, בעיקר, בואו בטווח הקצר, המיידי, נסדר את עניין ההנפקות. קצת לפזר, קצת להקטין, מה אני עושה? אני קורא, יוזם, בעצמי קורא לפגישה עם הממונה על שוק ההון באוצר, שכפוף לשר האוצר, ששניהם מחליטים על ההנפקות, בנק ישראל ממליץ רק שצריך, וצריך מפני אלימות ההון. מפקח על הבנקים, ממליץ שצריך. הבנק, האוצר הוא הבודק את העניין מבחינת המשק, מבחינת שוק ההון, כושר הקליטה שלו. ממליצים לו לפזר. אני עדיין לא מסתפק בזה. ואני חוזר גם בפגישה זו וגם בפגישות אחרות, על רקע התזכירים והציטטות שהובאו לרשויות שונות. אני שואל, האם מי שהוא בין כל האדונים הנכבדים היושבים כאן חושב שצריך להפסיק בצו? זהו, נפסיק את זה. אומרים יש ויסות, יש דוח כזה, דוח כזה, הנה, קראנו גם אז, מה אמר דוקטור חט בקטע ההוא? אבל אומרים לי, אבל ודוקטור חט יושב, כולל דוקטור חט רבותיי. ובעצם כמו שהיה בפגישה עם הבנקאים, גם דוקטור חט, גם מר בונפלד, גם מר צוקרמן, גם מר טאוב, אומרים אנחנו חושבים שזה עלול לגרום זעזוע גדול מדי, בואו לא נעשה בצו, זה טעון, זה חומר נפץ, יכול להיות משבר מיידי, יש סכנות פוטנציאליות, אבל יש סכנה מיידית מוחשית מאוד, בואו נטפל בעניין באופן הדרגתי. ומה קורה אחר כך? הישיבה נגמרת, אדוני, קורה דבר שאני מוכרח להגיד שהלב רעד לי, יעידו אלה שהיו נוכחים אז, 3-4 ימים אחרי הישיבה הזאת, כל תזכירו של מר ברונפלד מופיע בעיתון. עכשיו, מה אנחנו חששנו? לא מגילוי הוויסות. גילינו את זה בדוחות של רשות ניירות ערך גילתה היא, בדוחות של בנק ישראל המפקח על הבנקים והדוח בנק ישראל גילינו אנחנו. לא חששנו בעצם גילוי שיש ויסות כזה או כזה, ואפילו לסכנות מניפולציה. חששנו מגילוי בטרם עת של כוונות לעשות דברים לגבי מקום כה רגיש, תחום כה רגיש, כשוק הון. היום, אני חונכתי באווירה אחרת, אדוני. חונכתי ששר אוצר אומר מילה, נגיד בנק ישראל אומר מילה, וסיפי המות מזדעזים, מפני שכל יושב לו ציבור שלם, ומחכה רק שיגידו אלה שיודעים מה מתכוונים לעשות, ונתעשר, נעשה את מה שזה. הלוא זו סכנה של בעלה פאניקה. כל פעם שהיה משבר בבורסה, היה כמעט בתגובה להצהרות או למעשים של האוצר. והנה אני רואה ששלושה ימים אחרי דיון מופיע דוח עם כותרת ראשית בעיתון. בנק ישראל עומד לאסור את ההנפקות. זה בעניין ההנפקות.
כדי להילחם בתופעת הוויסות, וכל התזכיר של מר בופל מופיע שם. ואני חושב שזה פסיקים של בנק ישראל, אם נמצאים ביניכם, בפניכם, זה ישנו. במסמך 60-61, כותרת ראשית, כותרת ראשית, רבותיי, הנה, בעיתון שער, יום שלישי, 9 בינואר 79, בצמרת בנק ישראל דנים בהצעה לאסור על הבנקים להנפיק מניות חדשות לציבור. רבותיי, זאת לא הייתה התקופה שהיום, שלצערי הרב, היום מופיע בעיתון, יום אחד שר האוצר הכריז על שפתם יבוטל, יום שני שפקם יבוטל, יום שלישי שיורידו שהריבית, יום רביעי שיעלו שהריבית, יום חמישי שאני יודע מה, שיעשו פיחות גדול, שר החוץ האמריקאי, גם הוא בהצהרות. קרנות ההשתלמות. כל הכבוד. קרנות ההשתלמות הבוקר, זה החדש ביותר. ראינו את התגובה הבוקר. מה יש? אותה יש שוק. לא, לא, שלא יתפרש לא נכון. אין לי שום קרן השתלמות. שלום. שום קרן השתלמות. זה לא חטא, אדוני. אבל לא. אני מקווה, אני מקווה שזה לא חטא. זה לא חטא לי. כן, אבל מה יש היום? ניסוי. על כל פנים, בעוד שהיינו בעד לגלות את עצם התופעה, להיות, לא לדבר, לא לגלות פומבי את ה... זה, אנחנו הכחשנו אגב את הדברים האלה, כל הגורמים הכחישו, לא ידענו, לא יודע, החלטנו שזה מותר להכחיש כמו פיחות, כך התייחסנו לזה, כי פחדנו ממפולת בבורסה, חשש גדול, ממפולת שעלולה לגרום למשיכת פקדונות, מי יודע מה? אתה יודע איך מפולת מתחילה, אתה לא יודע איך היא נגמרת. ופעלנו מיד למנוע את זה והמשכנו, אבל הפעולה, אני רוצה לחזור לפעולה. ואם מותר לי, תרשה לי בכל זאת, נעשה, אלה דברים מאוד חשובים, נעשה לגמור את הסקירה, אולי באמת, באמת רק לגמור את עניין זה בכל זאת. ישבנו בדצמבר 78, עברנו לשנת 79. שנת 79, שוב, בשנת 79, 8 מבין 12 חודשי השנה היו בצועה שלילית של מניות הבנקים, והצועה השלילית השנתית הייתה 7%. אז בשנת 70, ובשנת 79 יש הנפקה אחת, בניגוד לריכוז הנפקות, נראה בכלל כאילו שמרו לאוזנינו. ההחלטה בצמרת הזאת שנפגשה בדצמבר 78 מתקיימת. ביולי 79 יש הנפקה אחת של בנק הפועלים, שגם ממנה נגיד לא היינו שבעי רצון כל כך שהיא קורית, שהיא הולכת מבחינת השוק, מבחינת המצב, אבל האוצר אישר אותה. ובאמת סביב יולי 79 היו בעיות של הנפקות, ואז אני מבקש, אני יוזם טיפול בעניין, אני יוזם הכנת הצעות על ידי המפקח על הבנקים, הצעת הכנות על ידי מנכ״ל בנק ישראל מר ויינשל, שוב קבלת הצעות מדוקטור חט, שוב מתכוננים לקראת דיונים, ובתחילת 80 אנחנו עוברים לדיונים האלה, ואולי פה אחזור באמת לתיאור התפתחויות ופעולותיי לאחר זאת. על רקע באמת הידיעות האלה על פעילות מוגברת של הבנקים בשוק והמצעים שקיבלתי, שהם מונחים לפניכם, אני החלטתי לחדש את הטיפול במישור הבין מוסדי, וזימנתי באפריל 80 לאחר סדרה של דיונים פנימיים ודיונים בין אנשי הרשויות שכפופים, שאנשי בנק ישראל הכפופים לי עושים אותם. הזימנתי את יושב ראש הרשות לירות ערך, אז זה כבר היה דוקטור מר מיכאל ארנון, יושב ראש דירקטוריון הבורסה, מנכ״ל בנק ישראל, הממונה על שוק ההון במשרד האוצר, המפקח על הבנקים. ובדיון הזה, כשניתחנו את העניין, באמת אני מבקש ששני אנשים מומחים לעניין, וכאן כבר דיווחו באמת רשות ניירות ערך על הבעיות כפי שהיא רואה, הבורסה על הבעיות כפי שהיא רואה. ביקשתי את שני האנשים האלה, דוקטור חט ומר מסר, להגיש לי הצעות כיצד לטפל בנושא הוויסות. זאת אומרת, אם עד כאן עיקר הטיפול היה במישור ההנפקות
בהתאם להחלטה של כולנו. היה במישור המקרו-כלכלי, כפי שאמרתי, היה במישור המיסוי, והאמנו אז, כפי שאמרתי, שאם לא נגבה, אם לא ייגבה מס עודף, מס אינפלציוני של 670 מיליון דולר, כפי שציינתי שעשיתי חשבון עכשיו, אז לא יצטרכו הנפקות, וממילא לא יהיה ויסות. זה הזכרתי אתמול ואני רוצה להזכיר עוד פעם. במישורים האלה של ועדה למיסוי, טיפול במיסוי אינפלציוני, טיפול ברפורמה, טיפול באינפלציה, פה ביקשתי גם טיפול בכללים, בהקשר באמת בהקשר לנושאים כפי שנותחו, הן מבחינת הטכניקה בבורסה, כללי הטיפול בבורסה, כן בלידרים, לא בלידרים, תגובתיות, לא תגובתיות, איזה כללים צריך לשנות. היו כללים שהרשות לניירות ערך הייתה בדעה שצריך לשנות, היו כללים שבנק ישראל היה בדעה שהם חשובים. רצינו לרק... איטלתי על דוקטור חט ומר מסר לרכז את כל ההצעות שיש ולהגיש הצעה מגובשת שעל דעת, על דעת כל הרשויות, מבלי לוותר על סמכותה או ליטול מסמכותה של כל רשות שהיא, שנטפל בה במתואם. את ההצעה של שני אלה קיבלתי במאי 80, ובדיון עם חבריה, חברי הוועדה הזאת, דוקטור מסר מר מסר ודוקטור חט, סיכמנו על נקודת המוצא כיעד לטווח ארוך, כתהליך שנתחיל לטפל בו מיד. והטיפול הראשון היה לשוחח כל אחד בנפרד, כפי שנהגנו, יושב ראש דוקטור חט, מר מסר ואני, כל אחד בנפרד עם ראשי הבנקאות בארץ, ולהביא בפניהם את הבעיה ולנסות להגיע לתאום איתם. ופה אני מוכרח לומר שהגישה המקובלת עליי ועלינו בבנק ישראל בכלל הייתה זו שנקוטה על ידי בנקים מרכזיים במדינות דמוקרטיות בכלל, זו שבנתקטנו בנושאים עדינים ומרכזיים מוניטריים בנקאיים, היוועצות פורמלית ולא פורמלית, אבל היוועצות מקיפה, שכנוע והידברות עדיף על צו. אני אמנם על כך למדתי מקודמיי, אבל למדתי מניסיוני, והיו אירועים שבהם באמצעות צווים, למשל אני זוכר היה אינפלקס עצום של הלוואות במטבע חוץ אחרי הליברליזציה, תופעה שמאוד חרדנו לה מבחינה מוניטרית, והזרם זרם וזרם, ואנחנו הוצאנו צווי פיקוח יומם ולילה, כאן לא הייתה חשש, כאן לא היה חשש להתמוטטות, וכל צו נמצאה הדרך הלגיטימית באמצעות צינור אחר לעקוף אותו, וזה לגיטימי, בנק מותר לו לעשות את זה אם היועץ המשפטי שלו או המנהל שלו, הבנקאי שלו מוצא את הדרך. ואז בא המפקח על מטבע החוץ ומציע לי 10 צווים אחרים כדי לסתום את החור שיש בצו הזה, ואז אני זוכר את דוקטור שפר אומר אצלנו לכל צו חדש יהיה 10 צווים אחרים כדי למנוע את העקיפות שלו. מה עשינו אז? זה מה ששכנע אותי אז. כינסתי פורום בנקאים שמאז התחיל להתכנס באופן לא פורמלי, 5 הבנקאים הגדולים במשק, אמרתי להם, רבותיי, יש בעיה קשה וחמורה במשק, אתם מוכרחים לתת את היד לפתור אותה. בלי, אנחנו נעשה את הצווים, צו כזה, צו אחר, הצווים שם, תקיימו את זה. והם שוכנעו, הם שכנעו אותי אגב, ב2-3 בעיות, שינינו, התאמנו, לא רצינו לגרום להם דווקא נזק. ואז נפסקה הבעיה, נפסק האינפלקס הזה, 3 חודשים הטריד אותנו נורא. כך גם בבעיית הוויסות.